עשרות מפגינים הגיעו היום ללשכת הגיוס בתל השומר לתמוך בסרבני הגיוס אפי דריישנר ויחיאל נחמני, הכלואים בכלא 6, ובשני סרבנים נוספים שנכחו בהפגנה, ירון ועידו. אז כן, יש ארבעה סרבנים, שזה לא מעט. גל חדש, 2014 ותחילת 2015, כנראה יהיו שנים של סירוב, שיש אנשים שמסרבים לשרת, יש אנשים שמסרבים לקחת חלק בצבא כובש, בצבא מדכא. אני מגיע היום ללשכת הגיוס בפעם השנייה, להתייצב ולהכריז על סירובי להתגייס לצה"ל, סירובי לתת יד למעשים של צה"ל. אני לא אלבש את המדים שלו, אני לא אצייץ לפקודות שלו. הפגנה נגד הכיבוש, נגד השלטון הצבאי, נגד כל הסבל שנגרם לכולנו כתוצאה מהמציאות הזאת, ובאמת תמיכה באנשים שבחרו בצד שונה, בצד שנובע מהמצפון שלהם על מנת לסיים את המציאות העגומה הזאת. פרספקטיבה נוספת שמענו מרויטל סלע, אם לבנים בגיל גיוס. אני החלטתי שאני לא, ושטוב יהיה אם עוד אמהות שמתנגדות לכיבוש יגידו שהם לא. הם לא מקבלות על עצמן יותר את התפקיד של לגדל את הילדים להפוך בגיל 18 ללוחמים. לא פשוט להיות סרבן במדינת ישראל 2014. ואתם לא מתארים לעצמכם כמה שזה חשוב. זה חשוב לא רק בגלל הסיבה האישית שלכם, כל אחד במצפונו, אלא זה חשוב למצפון של העם הזה להראות שיש דרך אחרת, דרך של שלום, של התנגדות לכיבוש ולשמור על צלם אנוש.